ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני מארחת כאן את היוטיובריות ההורסות. הראשונה היא סוזי בום, שאותה אתם כבר מכירים, והחדשה שכאן בערוץ שלי, היוטיוברית חן כלפון ההורסת. סוף סוף מישהו אומר את שם המשפחה שלי כמו שצריך. אז אם אתם רוצים לדעת למה אנחנו לבושות ככה, עשינו סרטון DIY של תחפושות לפורים בערוץ של סוזי בום. אז אחרי שאתם צופים בסרטון הזה, אתם נכנסים לערוץ של סוזי בום ורואים את הסרטון שעשינו לערוץ שלה. ואחרי זה, להיכנס לערוץ של חן, לראות איך היא מסדרת את הבית. מה קשור מסדרת את הבית? יש שם סרטון ציורי פנים לילדים. אז היום אנחנו הולכות להראות לכם איך מכינים משלוח מנות DIY מהמם של קופסה מתפוצצת שבפנים מלא מלא ממתקים, וזה הכי פשוט בעולם, כולם יכולים להכין את זה בבית. אז יש לי כאן קופסה שקניתי שאפשר למצוא בכל מיני חנויות של מתנות וחד פעמי. מה שעשינו זה פשוט חתכנו עם סכין יפני את הפנות של הקופסה, והיא פשוט נפתחת! מדהימים! יש לנו כאן טפט צבעוני שהוא מגיע עם דבק, שגם אפשר למצוא בחנויות של יצירה וכל הדברים האלה. אז אנחנו פשוט הופכות את הקופסה ומדביקות בצורה הזאת. לא, שלוש הקופסה. אז כיסינו את כל הקופסה בנאסנס המושלם הזה ומבפנים הדבקנו ריבועים לפנים כדי שזה יהיה ככה אסתטי. הדבקנו, חן הדביקה. בקיצור, אז הדבקנו, ועכשיו זה הרבה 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 יותר יפה ונראה הכי פורים שיש. ועכשיו מה שאנחנו עושות, אנחנו מדביקות ממתקים על כל הקופסה, שברגע שהיא תיפתח, יראו פה ממתקים, פה ממתקים, פה ממתקים, וזה יהיה וואו, וואו, וואו. ממתקים, ממתקים, ממתקים. כן, זה לא סרטון ממומן. רציתי לשאול את סוסי, ככה, בטח כל הזמן אומרים לך, זה לא יפה לכם. מה יש לנו רעבה? אצלי בשונה מאנשים אחרים שהם קצת מחכים לפורים, ושלושה חודשים לפני כן הם מתארגנים את החוצות. אז אצלך כל יום פורים. אז אצלי זה באמת כל יום פורים, וזה משהו שאני נהנית ממנו. איזה כיף. רגע, אז זה בעצם האוזני המן. נכון. שאת הכנת. נכון, וזה יהיה בסרטון הבא. אה, וואו, יש גם סרטון לזה. יש גם סרטון לזה. מה התחפושת הכי מביכה שלך? לא הייתה לך? וואי, לי הייתה תחפושת ממש מביכה, אמא שלי חיפשה אותי למלכת הכוכבים. נו. אבל מה זה כוכבים? עשה לי... הופה. מלכת הכוכבים. אבל היא עשתה לי פנסים בעיניים, כי היא לא יודעת לאפר, מכירים את זה שאימהות כזה שמות סלאק? אז מה התחפושת נגיד הכי יקרה שקניתן אי פעם? אני, היה לי חלום להתחפש לכלה, ואני ואימא שלי נסענו לשוק הפשפשים, וחיפשנו שמלת כלה. אומייגאד. וזהו, ועכשיו נגמר לי החסוך. אני אומרת יחתי, בגלל שבערוץ של שירן כל הזמן היא תמיד מדברת על חתן, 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 אני אומרת יחתי, בפורים זה הזמן שלך לשים שמלת כלה כמו שהיא שמה ואני שמתי. אני זכיתי במקום ראשון בזה שחפשתי. אבל מה יעזור לי הכלה? אין לי חתן. בסדר, יח. תביא לי חתן לתחפושת. ואז אולי באמת יצא מזה משהו. שגיא נמצא פה מאחורי המצלמה, צוחק לו שם. שירן, יש סגולה, אם את מודלת מטפחת, כיסוי ראש, זהו, כמה חתלות. תביאי גומיה, יפה שלי. יואי, אשכרה, כאילו שמה לי עכשיו מטפחת ראש. מה שקורה בלייב, ברור, זה משהו. מה זה? אימא, למה זה? תקשיבו, אם אתם רואים מישהי מלא מלא נפח, אז הנה, שאלת אותי מה זה. נשבעת לך. אשכרה, היא הופכת אותי לדוסה! זה מה שקורה שמביאים יוטיוברית דתייה, היא מנסה להסתכל אותי. יואו, איך מתאים לי, דוסה! נכון, זה כבד? אגב, אני אוהבת. אם אתם כאילו הולכות עם זה ביום יום, לא יודעת. אני מביאה, תביני כמה משקל של ראש. יואו, זה כבד של הלילה, הבטחתי. ואנחנו ממשיכות להרכיב כאן את הקופסה ולעשות ככה סטורי. ומיד אנחנו נחזור. טאדה!
שלכן וגם של סוזי בום, ולראות את הסרטון שעשינו לערוץ של סוזי בום. כל הפרטים נמצאים בתיבת המידע. ותרשמו גם בתגובות לאיזה תחפושת אתם מתחפשים השנה בפורים. יאללה חמודה. תודה רבה שצפית, נתראה בסרטון הבא, ביי. ביי, שלום. לקחתי, ביי.